שלום ליפעת זמיר, מנכ"לית עמותת כן, כוח נשים שפועלת לקידום מנהיגות נשים בישראל. שלום נטלי. מה את אומרת? אפשרי? מדברים על כיבוש המגזר החקלאי, מעוז גברי מאין כמוהו. אין ספק. קודם כל אנחנו מכירות את הנתונים. אני חייבת אבל ככה להתייחס באופן רגשי שנייה לכתבה, כי זה ממש עשתה לי צמרמורת במובן החיובי כמובן. אני חושבת שאנחנו עומדים בפני תחילתה של מהפכה, תחילתו של שינוי מאוד מאוד מבורך. בישראל של 2012, המאה ה-21, כמו שאוהבים לומר, אנחנו בעצם נמצאים בשיאו של קיפאון של 64 שנים, אם לא מעבר לכך. מדובר בסך הכל, את יודעת, ישראל בנויה מ-256 מועצות מקומיות, אזוריות ומוניציפליות, שמתוכם רק 6 נשים מנהלות ערים. אני חושבת שבעידן שבו שוויון, שקיפות, דמוקרטיות, ליברליות וכל אותם מושגים של שיתוף הציבור, שהציבור עצמו מונה 51% נשים, קשה לראות את הנתונים האלה ולהישאר אדישים. ולכן שאני רואה כתבה שמתארת את דרכה של ליאת כהן לראשות מועצה אזורית, זה עושה לי טוב, זה עושה לי טוב כי ליאת מדברת שפה שונה שכולנו צריכים לשמוע. כן, מחצית מהאוכלוסייה, את אומרת, ייצוג הולם עדיין לא, אבל ככלל המגמה היא מגמת שיפור, נכון? לפחות ברמה הלאומית, שרות, חברות כנסת. תראי, כמובן זה תלוי ממתי אנחנו סופרים. בואי נגיד, אם ניקח עשור אחורה, אז ודאי שהיינו במחצית מחברות הכנסת המכהנות כיום. היום אנחנו נמצאים במספר אולי הכי גבוה אי פעם, 23 נשים אחרי שעזבה ציפי לבני. זה עדיין פחות מ-20%. כלומר, שוב, ביחס ל-50% מהאוכלוסייה, אנחנו מדברים על נתונים שהם נורא בתת ייצוג בולט, ואני יודעת, אנחנו תמיד אומרים, אנחנו לא מדברים בשביל השוויון המספרי, זה לא הסיפור. הסיפור האמיתי הוא לומר, נשים מביאות ערכים אחרים לשולחן. אז זהו, את יודעת, גם בכתבה אנחנו רואות את זה, יש איזו ציפייה ככה לנושאים ייחודיים, שתבין בעניינים בגלל שהיא אישה, כי היא אימא. זה בסדר לך או שזה צורם לך? תראי, קודם כל זה בסדר כי אנחנו נשים. אני חושבת שהעידן של היום זה עידן שקודם כל לוקח אותנו כמה אנחנו גם אימהות ואנחנו גם נשים, ויש לנו סולם ערכים שהוא במידה מסוימת שונה כי הוא מורכב, סדר היום שלנו מורכב אחרת. זה מצד אחד. מצד שני, זה לא אומר שאנחנו לא יכולות להיות מומחיות בתשתיות ובבינוי ובעסקים, כי זה נכון שהיום צריך להסתכל גם על מועצות אזוריות כבסיס של קפיצת מדרגה בכיוון של העסקים. זה יכול להיות עסקים ירוקים, זה יכול להיות יזמות ירוקה, בינוי, תשתיות, אבל הכל בעצם בנוי מהמקום בסוף הפרסונלי, ככה אני מאמינה, ואני חושבת שכנשים, בכל זאת אנחנו מביאות משהו אחר לשולחן, והוא צריך להישמע. כן, אז באמת עידן של הזכות להנהיג, אבל באופן נשי, לא בהכרח ללבוש את החליפות הגבריות שהלבישו עלינו במהלך כל השנים האלה. מילה על איך עושים את זה נכון, אולי על הפעילות שלכם, המדרשה? אז אנחנו באמת פועלים, הייתי אומרת, בכמה כיוונים ששלושה בולטים מהם זה הכשרה, הגברת מודעות וחקיקה. חקיקה באופן קצת עצוב, אולי קצת מפתיע, נעצרת בכנסת בידי ש"ס, שבעצם על פניו לא צריך להיות אכפת לה שיהיו שם נשים, כי אצלם בין כה אין נשים, ואולי לא מפתיע, אבל בוא נגיד, הדרת הנשים האמיתית נעשית בכנסת ולא בבית שמש באוטובוסים. דרך אחרת זה הכשרת נשים שרוצות לקפוץ למים, נשים שאומרות, אנחנו היינו בוועדי הורים, יודעות מה זה פעילות ציבורית, רוצות ללכת לשלב הבא שזה מועצות ערים ומועצות אזוריות ומקומיות. ויש לנו קורסים ממש מקצרין ועד אופקים, ואנחנו מזמינות את כל הנשים שאומרות, שם המקום שלי להשפיע, וזה המקום באמת שעושים בו, אני חושבת את עיקר ההשפעה. פוליטיקה זה מילה שאיננה גסה, היא מילה שבעצם עושה את הפוליס, את המדיניות הציבורית שלכולנו אכפת ממנה, ואני מזמינה את כולן להיכנס פנימה, לא לפחד מזה. יפעת, אני רוצה מאוד להודות לך, תריצי אותן, שימי אותנו במקומות שאנחנו ראויות להן. תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה, נטלי.